יש פרורות מהאזור, יש פה בכל השכונות באו לעזור לכם, לעזור לכולנו. היום זה פה הבעיה ומחר הבעיה תהיה במקום אחר. אין ברירה, כולנו נמצאים פה מחוסר ברירה. כשראש העיר, כשהעירייה לא עוזרת ולא פותרת, אז התושבים צריכים לעזור לעצמם. אף אחד לא יעזור לנו, רק אתם תעזור לעצמכם. תכף ההגנה תצא בראשות רמי גרינלר, חבר המועצה, עורך דין רמי גרינלר, שהוא כבר נמצא פה מספר שבועות ועובד על ההפגנה הזאת. מגיע הרבה מילים טובות לרמי גרינלר. כל הכבוד. רמי גרינלר, ראש העיר הבא של פתח תקווה. איפה אבנים? הבאת אבנים? אני רוצה לעשות ניסיון קצר לראש העיר ואני אתן ללכת בכיכר הנשיאים לבד בלילה. מי עושה בשבוע? מי בוש ילך על העירייה הרגע לבד? לראות אם יש לו אומץ. כמה מחכו? 800 מטר. אני רוצה לראות את ראש העירייה הולך לבד בעיר שלו 800 מטר ללשכה שלו. נראה איפה הוא יכול להעיר. או בת שלו, או בת שלו. בת שלו. או הבת שלו, לא רציתי להגיד זה, או הבת שלו. או אמא שלו. ואני רוצה עוד דבר, אני רוצה שראש העירייה יקים רק גן ילדים אחד של האריתראים אצלו בנביעות. למה רק פה? שגם בצלון, אצל כולם, שקומי בכל השכונות, למה רק במקום אחד? דוגמה אישית. דוגמה אישית. מגן דבר. כל היפה ושומעים לדבר, לדבר את האחים, לעזור לזולם, שעזרו קודם כל התושבים שלנו, הילדים שלנו, אלה שמחר יתגייסו לצבא, אלה שמחר ירדפו במנהרות בעזה אחרי זה. להם תדאג, לילדים האלה, לתלמידים האלה, ולא לאחרים. יש לנו מספיק עובדים זרים ויש לנו מספיק צרות על הרגל, לא צריכים עוד צרות של החבר'ה. גבירותיי רבותיי, גם לאבא תשימו לב לכל ההודעות שרמי מוצא, חייבים לשתף פעולה, רק ביחד, כולנו ביחד. אצבע אחד לא יכול לעשות שום דבר, אבל כל האצבעות ביחד נהיה אגרוף אחד שלם. רק ככה ננצח. שלום. מעלה את זה לפייסבוק. איפה רמי? באתר של הטמבל הזה. איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? לאשכנזי. רבי! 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 גריפג, ראש העיר! גייס! חברים, אלה סוף. רק בואו, בבקשה, תעלו למדרכות, לא לעמוד פה לכביש. תיבדקו פה בצד, וקוראים מסודרים. לא ניתן! דקה היום. בואו, אל תסיימו את הכביש. תעמדו בשתי צידי המדרכות פה. בואו חבר'ה, תעמדו, אל תעמדו על הכביש, תעמדו במדרכות, מסודר, ככה שלא עובד. קודם כל, דיברנו על זה שיהיה אנשים שיצלמו. זה חשוב, אז מי מצלם פה? כולם מצלמים. לא, אבל לא צריך כולם, צריך שתיים שיתמקדו רק בזה, כי היום, קודם כל, לפני, אני אתחיל לפני המצלמות. קודם כל, נעים מאוד רמי גרינברג, אני חבר מועצת העיר, ודבר ראשון, אני רוצה להגיד לכולכם יישר כוח. לכל הקהל הגדול שבא, זה לא דבר של מה בכך, זה המון אנשים, ובאמת באתם לפה מה שנקרא, להילחם על הבית. והיינו פה, כבר נפגשנו פה בפגישת הכנה לקראת ההפגנה לפני שבועיים בערך, והסברנו שם פחות או יותר מה מדובר. אני רק מבקש עוד פעם, גם כדי שהמשטרה תהיה איתנו בסדר, אז בואו אנחנו נהיה איתם בסדר, וגם למען הבטיחות שלכם, לא לעמוד על הכביש, לעמוד על מדרכות יש מספיק מקום, לא לעמוד על הכביש חברים. אז אני אומר עוד פעם, מה שכרגע קורה, מרכז העיר פתח תקווה ושכונת, יכול להיות שכונת תגמר המצבר, יכול להיות, אז לא נורא, נעבור למגפון. מה שקורה כרגע, שמרכז העיר פתח תקווה ושכונת קרול ושיפר ובכלל מרכז העיר הפכו להיות החצר האחורית של פתח תקווה. מי שלא יודע מה קורה, אלפי מסתננים שיש פה, ולא רק זה, תשימו לב, בשכונות פה אין פינוי בינוי, אין תמ"א 38, הבתים ישנים, מסוכנים, כל רעידת אדמה הכי קטנה וכל חס וחלילה את אירוע ביטחוני, מה שיקרה, אנחנו נגיע למצב שיכול להיות פה אסון.
זה אחד. שתיים, מעבר לזה, אין פה שום דבר, יש פה חבר'ה מבוגרים, יש פה חבר'ה צעירים, יש פה חבר'ה מכל הגילאים. לא, לא, זה פשוט כנראה נגמר לו הזה. יש פה חברים מכל הגילאים, שנייה עוד מעט שזה ייגמר, אנחנו נשתמש בזה. יש פה אנשים מכל הגילאים, ומה יש פה בשבילות? אין לו מתנ"ס, אין לו מתנ"ס, אין לו בית נוער, אין לו מגרש משחקים, אין לו גן שעשועים, אין לו מועדון גמלאים, אין שום דבר בסיסי. חברים, דקה, אין שום דבר בסיסי. רק פטגוגיה. ומגן דוד וסירנות. אין פה שום דבר בסיסי. שומעים? אין. כל היום סירנות של האמבולנסים. אין כאן שום דבר בסיסי. אין כאן שום דבר בסיסי לטובת תושבי השכונה. ויש פה מאחורינו שטח ענק, גדול, שיכל של העירייה, של שטחי הציבור, של שטחי הציבור, שהיה אפשר לבנות פה בקלות, ואני אומר לכם כאחד שמכיר את המערכת, ויודע איך היא עובדת, כי הייתי בתפקידים בכירים בעירייה, תוך שנה אפשר להרים פה, לא בהרבה כסף, יחסית הכספים של העירייה, להרים פה מתנ"ס, להרים פה מתנ"ס שיהיה בתוכו גם בית נוער, ובחלק אחר ספרייה, ומועדון גמלאים, ולבנות פה מגרש כמו שיש מתנ"סים בכל השכונות. ובמקום זה עיריית פתח תקווה מה בוחרת לעשות? עיריית פתח תקווה בוחרת במשך שנים להכניס פה עמותות פרטיות שלא קשורות לאזור, מביאים אותם אפילו מחוץ לעיר, ומשכנים אותם פה, ועכשיו, אחרי שנגמר עם עמותות פרטיות, הולכים להביא לפה עובדים זרים, מסתננים, שגם לא קשורים לשכונה. ואנחנו אמרנו, א' כל, לגבי העמותות הפרטיות, אני מבקש עוד פעם לא לעמוד על הכביש, חברים. מה שאמר קודם כל לגבי העמותות הפרטיות זה פוליטיקה. מי שמקורב לצלחת ולוחץ, מקבל. ולגבי המסתננים, לא יודע, בג"ץ חייב אותם, דבר כזה או אחר, זה בעיה של העירייה. כי אם היא הגיעה למצב שיש פה אלפי מסתננים, זה בעיה שלה, כי לא טיפלה בזה. ועכשיו שהיא באה לפתור את הבעיה, אז היא באה לפתור את הבעיה על חשבון הגב שלכם. ואני אומר, אם בשכונה הזאת היה מתנ"ס והיה את הכל והיה עוד שטח, אז אולי כן, אבל אין כלום בשכונה. אז לפני שעושים למען השכונה, נותנים למסתננים, נותנים לעמותות פרטיות, וזה הפקרות. אתם משלמים ארנונה גבוהה, עוד העלו את הארנונה, ובתמורה לא מקבלים כלום. ואנחנו דורשים שיהיה פה קודם כל לטובת תושבי השכונה, נקודה. ולא נוותר על זה. תבינו, אם ימשיך ההפקרות הזאת פה, ערך הדירות ימשיך לרדת. בנות. הנה, זה תמצית כל המאבק. חברים, לא לעמוד על הכביש, קודם כל חכים מה שחכים, תעבור בצד. ככה, מה שאני אומר עוד פעם, כרגע אנחנו דורשים מהעירייה לעצור את ההפקרות הזאת, ולא לאפשר פה להרוס. חברים, אני מבקש להפסיק לדבר ביניכם ולהיות שובים. מספיק עם הדיבורי סרק האלה. למי שלא נוח לו, מוזמן ללכת. זה הכל. לא, אף אחד לא מפריע. יש פה מארגן אחד, זה אני. מי שיש לו בעיה, בוא אליי. מי שלא נוח לו, מוזמן ללכת. זה פעם אחרונה שאני אומר את זה. ככה. ואני מבקש להיות ממושמעים ולהיות שובים ולא לעשות פה בלגן. ואני אומר עוד פעם, זה מלחמה על הבית. ומי שלא מבין את זה, יתעורר פה מחר. אני רוצה לראות שמישהו מכם מסתובב מחר במרכז העיר. פחד אלוהים. רק ביום חמישי בלילה היה סקירה ברחוב גולדנירש. נפטרו שם שתי אנשים קשה בגלל קטטה של מסתננים שכנראה היו שיכורים. וכל התופעות הבעייתיות האלה. ופשוט, ברוורמן לא אכפת לו, והוא חושב שאתם פה החצר האחורית של פתח תקווה, ואתם פריירים, ואתם תסתמו את הפה, ויהיה אפשר לצפצף עליכם. אז היום התכנסנו פה להפגנה ראשונית, וזה לא הכל. אנחנו נמשיך גם כן במחאה, ואם צריך נעשה גם נבחן צעדים משפטיים, ונעשה עוד מחאות. זה קודם כל לגבי הדבר הזה. עכשיו אני רוצה, קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע.
זה יפה מאוד שבאו מאות אנשים, מכובד מאוד, חשוב כדי שנעביר לעיתונות מעבר לסרטונים, לעשות גם תמונות, כי העיתונות היום עובדת, את המצלם שולח להם וככה מתקדמים. אז חשוב לעשות תמונות, ואחרי זה הנה חבר המועצה סטטוס בן משה גם בא לעזור. אני אומר חשוב מאוד, וחשוב לתעד הכל, ואחרי זה אנחנו עושים את זה גם לתקשורת הארצית ולתקשורת המקומית וכל מה שצריך. עכשיו אני רוצה להסביר לגבי מה שאנחנו עושים היום. רבותיי, אני מבקש להקשיב. אהוד, עזוב בזה עכשיו. עכשיו אני רוצה להסביר מה שיש פה היום, וחשוב להיות קשובים, ואני אומר חברים, אנחנו הולכים לעשות עוד הרבה צעדי מחאה. אז אם עכשיו אנחנו נתנהל בצורה נחרצת, ומה שנקרא, בכל הנחישות, אבל גם חכמה, ולא כל אחד יעשה איזה שושטות שהוא רוצה, אז המאבק ימשיך חזק וימשיך להיות יותר חזק. אבל אם כל אחד יעשה שושטות, ואנחנו הולכים ומישהו יקפוץ לכביש ביחס לאיזשהו אסון, אז מחר שנבקש לעשות את ההפגנה לא ייתנו לנו. אז אני מבקש, חשוב להיות ממושמעים. כל הגימיקים האלה וכל הדברים הקטנים האלה הם לא תורמים, הם רק יכולים להפריע להמשך המאבק. אנחנו סיכמנו למשטרה, זה הפגנה ברישיון, אני הגשתי בקשה, וסיכמנו למשטרה על המסלול שאנחנו עושים. פה אנחנו מתכנסים, מכאן אנחנו נצעד על המדרכות, לא על הכביש. על המדרכות, גם אם זה יהיה ארוך, אבל לאט לאט לא על הכביש. ולא על הכביש כדי, עוד פעם, כ-א' זה מסוכן ויש פה ילדים, אז אני מבקש להקפיד על זה. ללכת על המדרכות, נלך מפה, מירון מבצע קדש על בר כוכבא, עד תחנה מרכזית, בצומת תחנה מרכזית, נעמוד בכל הצומת, בצדדים, לא בצומת, בצדדים, נעמוד שם, נראה נוכחות, משם נמשיך על בר כוכבא. מבר כוכבא, אחרי זה נמשיך, נחזור לפה לכיוון פינסקר, לכיוון פינסקר, לצומת הגדולה שם של גיפין פינסקר, כשם גם תושבי עום המושבות שיבינו מה הולך להיות להם פה. אולי הבניין של הללויה מזכיר להם, אבל הם צריכים לדעת מה הולך להיות להם פה למאחורי הבית. אז חברים, אני קודם כל מודה עוד פעם לכל מי שבא, לכל מי שעוזב בארגון. יש לנו גם קבוצת וואטסאפ שהרבה חברים שם, מי שלא חבר מוזמן לבקש אחרי זה מאיתנו, נצרף אותו. מה שחשוב, אני מבקש עוד פעם עכשיו, אנחנו נתחיל לטעות, ללכת רק על המדרכות, להקפיד שהילדים הקטנים לא ירדו למטה. אל תיתנו לנו להתעסק בדברים האלה. תהיו ממושמעים, תהיו מסודרים, וככה בעזרת השם נצליח. אז אנחנו עכשיו נתחיל לטעות. בבקשה. אנחנו לא בעד גזענות, אנחנו רוצים מקום, הילדים שלנו פה. מאה אחוז, צודקים. אנחנו רוצים דברים לטובת תושבי השכונה ולא לאחרים. אבל בנדור הזה יש מלא מקום. חברים, אז קדימה, בואו נתחיל משם, כולם לעבור לצד הזה. לעבור להתרכז פה בצד הזה, איפה שאני הולך עכשיו לעמוד. מזל. Thank you.
Ah,
Thank you.
Rodin, ¡Bitajón! ¡La mistanería! ¡La mistanería!
20 דקות, רבע שעה, 20 דקות, פלוס מינוס. קצת יותר. Thank you.
אפשר שאתה קצת צמום? אפשר. שי! שי! יאללה, בוא, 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 בוא. מה אני עושה עם זה? בוא, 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 זה לא משנה כך. רוצים מצד, רוצים דתיות, נימד מהאפשרות של העירייה. Thank you.
הם אטומים. לעירייה אנחנו נגיע דרך הכתבות שיהיו בעיתונים, דרך הטלוויזיה, דרך התקשורת. אנחנו נוכיח לברוורמן שאתם לא הפקר, שאתם לא שקופים, שהוא לא יכול להתעלם איתכם. ברוורמן אצלו בלשכה סבור ומסוגר, זה לא יעזור, הוא מנותק. אנחנו צריכים להעיר את התושבים, להעיר את הציבור. Thank you.